יש לי שם שני, ישראל. שם שהיה לי קשה איתו מכמה סיבות. סיבה ראשונה הייתה שבתור ילד הסתכלתי על השם הזה והרגשתי שהוא לא קשור אליי. ישראל, שם של מבוגרים, מה לי ולא. אבל זו לא הסיבה העיקרית. סיבה שנייה הייתה שהייתי בצבא, בכרטיס כנראה לא היה מספיק מקום לכל השם שלי, אז קיצרו את ישראל ליש. תמיד הייתי צוחק עם החבר'ה שיש מספיק פיר לכולם. אבל זו גם לא הסיבה העיקרית. בסופו של דבר כשאני מסתכל למה קיבלתי את השם, אני רואה שהורים נתנו לי אותו ברגע האחרון לפני הברית בהמלצת הרב. וזה קצת הכעיס אותי. איך אתם נותנים לי שם שהולך ללוות אותי כל החיים, ככה בהיסח דעת? עם השנים שחררתי, הבנתי את המשמעות של השם, כמה אני מתחבר אליו, כמה הוא מאפיין אותי. אם אנחנו חושבים על זה, יעקב קיבל את השם ישראל, כי הוא שר עם ולצד האל. יעקב לא קיבל את האלוהים באופן פסיבי. הוא סוג של נאבק איתו. הוא התעמת איתו, בכבוד. הוא ניסה להגיע לאמת. בסופו של דבר יעקב קיבל מקום לצד האלוהים, סוג של שליח של אלוהים, והוכתר כאבי השושלת שלנו. ניתן להסיק מכך שאל תהיו פסיביים. תתעמתו עם זה, תגיעו לאמת.